בלילה הראשון בכלא, מה אתה זוכר ממנו? אני מרגיש משהו שהולך עליי, ואני מנער את עצמי, נופלים שני ג'וקים מעליי. אני חוזר עוד פעם לישון בבוקר, אני פותח, מהיר עם אותם, אני פותח את העיניים, לטעה, עם העיניים האלה, את יודעת, הטלסקופיות מסתכל בוקר טוב, מרבני, זה רגע. שיאמרו לך עוד הרבה שנים, בניזרי, אתה עבריין מורשע ואתה אדם מושחת. מי יגיד לי את זה? כל מי שיקרא את פסק הדין. צחקת אותי. עובדה.